אפשר גם עוגיות? איך אתה יודע שאני אוכל עוגיות? ניחשתי. איזה קטע, בדיוק אני רואה שנגמר. נגמר? כן. בטוח? כן, כן. ראיתי את זה. מה אתה עושה פה? רגע, אז יש עוגיות? לא, כאילו... כן. יש עוגיות, אבל הן ממש ממש לא טעימות. הן בטעם של חול. נראה לי יש להם עובש. גם הריח לא משהו, הן בטעם של... לא, הבנתי. צביליונית. לא, רגע, אל תטעם. זה טעם של חול, אני אומר לך, לא שווה לך לטעום. באופן זה נראה לי בסדר. הנה, תראה. נורא והיום. אל תדע. טוב, אל תגלה לכולם, אבל נשאר עוגיה האחרונה, בסדר? היי, מה זה? אפשר עוגיות? לא שווה לך, זה טעם של חול.